שומע, אסור לך לדבר בטלפון בציבור, זה דוח. מבקש שתנתק את השיחה הזאת, סבבה? לא, זה פשוט מפיץ קרינה לעולם, אנחנו ב-2023 ואתה לא יכול לדבר בטלפון. בסדר? אתה יכול לנתק את השיחה? כמה קרינה הוא מפיץ, כמה קרינה הוא מפיץ. וואי. לא יודע, אחד פה שרוט. אני שרוט? כן. אסור פשוט לדבר בטלפון, אחי. מפיץ קרינה לעולם. אתה יודע כמה קרינה? למה אתה מדבר אליי ככה? אתה רוצה להרביץ לי? לא. אתה רוצה להכות אותי? לא, אני לא יכול לך מפה. אתה יכול לכבות את הטלפון לידי פשוט? אני פשוט באמצע... תעמוד שם, לך מפה. לך, תרחק. לא, אני לא מדבר איתך בשפה לא נאותה. בסדר, תרחק, אל תהיה לי פה הבדאי, קרינה שמקרינה, לך. לא, זה מפיץ הרבה קרינה. קח כדורים. לך, אחי, קח כדורים. איזה כדורים? לך, קח כדורים. אני מפסק לשחק כדורגל, הייתי פעם משחק. לפני לקפוץ לי פה אדם לראש. לך מפה, תרחק ממני. מי זה האדם? תרחק ממני, למה אדם קופץ את הראש, לא. תרחק ממני. תרחק, תתרחק. אבל לא תצחק עליי, אני רק תתרחק ממני, אז תתרחק. תרחק.